אתמול סיפרתי לך על זה שאכלתי כמה אגוזים ואני חושב ששינו להם את הטעם? כן. כן, הגיע מאלית חבילה ענקית של אגוזי, אל אולפננו, עם מכתב. מכתב, אני אקריא אותו. שמענו שהתלבטתם ארוכות אם שינינו את המתכון הסודי של חטיף אגוזי, והם נשבעים שלא שינינו כלום במתכון, הכל נשאר בדיוק אותו דבר. שני איתם? כן. תקשיב, אני לפי ריח יכול להגיד לך אם שינו או לא שינו. אוקיי. תראה, אם הם נשבעים, אני מאמין להם, כן? אני לא חושב שהם ישקרו. בכל אופן, זו חברה רצינית, אלית, עם מתכון רציני של אגוזי. אבל אני אומר לך שכשאני אכלתי את השני אגוזים, זה הרגיש לי כאילו מין קל יותר, מין פחות כאילו אינטנסיבי. פעם היית נותן ביס באגוזי, המוח שהיה כאילו מתפוצץ מהמתיקות. תן לי רגע. המקור עם רביב דרוקר ורזי ברקאי, תחקיר האגוזי, מה באמת שמים לכם? כן, הם לא שינו את החטיף. הם לא שינו את החטיף? האגוזים בפנים הם קצת מרים יותר. נכון. החטיף עצמו אותו חטיף. הקציפה הלבנה אותו דבר. אתה בטוח? הקציפה אותו דבר, השוקולד אותו דבר. השוקולד לא אותו דבר. עד שלא ראיתם את כיסוס מסניף אגוזי, אותו דבר. לא ראיתם את אילנה דיין מול קרטלי הסמים במקסיקו? ממש, איתי אנגל בקונגו. אני אומר לך, נו, שינו או לא שינו? לא שינו. הדבר היחיד ששונה פה, כן? שהאגוזים שבפנים עצמם, הם אגוזים מרים יותר, הם אגוזים כאילו איכותיים יותר ולכן מרים יותר. אני חושב שהשוקולד פחות מתוק והקציפה פחות... הקציפה... ודאי אותה קציפה. כן? על שוקולד יש ריח יותר חזק של שוקולד. תביא לי, לא... תביא לי רגע לראות את הרכיבים. בוא נראה פשוט אם זה רכיבים רגע. כאילו נחותים של פעם או נחותים של עכשיו. הם מבלגיה מטיסים אותם. לא, כחטיפים... בוא נראה, אתה יודע, פעם היו עושים סוכר, גלוקוזה, חמת קקאו, אבקת חלב, איסה... מותק שלי לא שינו שום דבר. החך שלך השתנה. אתה נהיית נורא ענין. יכול להיות שהתרגלתי למארס או סניקרס, אתה יודע, אני לא זוכר מה מאלה הוא התואם אגוזי. לא שינו, זה מאוד טעים. לא, זה טעים, עכשיו מה אני עושה פה עם הקופסת אגוזי הזאת? לוקח אותה? אתה לוקח אותה, אני לא יכול להכניס את זה הביתה. ואני יכול להכניס את זה הביתה? זה עם גלוטן. תקח, זה יספיק לך עד 2018.